יוטיוב. ליאם, מה, אתה הולך לישון? אז בוא תתקלח קודם. כמו לא התקלחת. אני אקריא לכם היוטיוב. היום אני אראה לכם שיטה במיקמק, איך להרוויח כסף במיקמק. שיטה קלה ופשוטה ומגניבה. מאוד מאוד. שווה צפייה. טוב, שנייה. זה עשיתי, אל תתייחסו אליו. אנחנו ניכנס עם מיקמק מנוי. קוראים לו שלב 160. סיסמה, אנחנו לא נראה לכם. סיסמה. אנחנו לא נראה לכם. אבל לא רואים מה שכתוב. אבל למה סתם עושה את זה לפרסם? בטח זה הכי יעבוד לכם, זה שרה טוב. ראיתם כמה יש כאן? שנייה. וואי. ילביש אותי. אני בדרך כלל יפה. שים רעזי ג'ינס. נהיה אלגנט. עכשיו נפרות, הנה. יאללה, מה יש לך? אני לא רוצה משתתף. מה אתה עושה לו, תגידי לי בערב? מה אמרת? בבא, זהו, כנראה שהיא שכחה. גונית זהב. טוב. תגידי לי, ומה אתה עושה לו למשל ארוחת הערב? מה הוא אוכל? סלט ממה? מלפפון העגבניה? מה, הוא יכול ללעוס את זה? אבל יש לו בעיות בשיניים. איך? מרחת לו כבר כאילו את הקוטג' על הפרוסה? מרחת לו את הקוטג' על הפרוסה? ותגידי לי, מה מצבה? טוב, אתם הולכים לביוב ואתם משחקים במשחק צרות בצינורות ואתם לוחצים הרבה פעמים על התחיל משחק בלי להפסיק. אני הגעתי עד שלב 3, אני השגתי 7 שקל לפחות משהו. ואם נעשה את זה הרבה פעמים, אז זה יוצא מאוד שווה. אז עכשיו אנחנו נראה לכם את זה. הנה, תסתכלו מה מצאתי כאן. 750. הרבה מאוד מיקמקים יקרנים.
טוב, אז הולכים לביוב. צרות בצינורות. שימו לב לזה. אני לוחץ הרבה פעמים בלי להפסיק. הגעתי לשלב 3. אתם יוצאים אחרי זה. עושים אישור. 7 יתאספו לחשבונך. 7 מעדויות. לוחצים אישור. שנייה.